אתם יודעים, בשיעורים שלי יש אנשים 90% בעייתיים. 90% אנשים שבאו למקום שאני באתי, והשתבח שמו לעד. השם אוהב שובבים. אבל היה אחד, הגמרא בסנהדרין למד זין א' כותבת, היה אחד שובב, לא שובב. הרבנים קראו אותו שובב. למה? כי הוא היה קרוב לכל השובבים. קראו אותו, אומרת הגמרא, רבי זרע והבריונים. הנה הוא בריוני, דאבה בשם... אני אקריא לכם את זה, אני אהפוך את השפה הארמית לעברית. הנה, היו בריונים שהיו שובבים, והיה אחד רבי זרע, דאבה מקרב לה, היה מקרב אותם, את השובבים האלה. מלווים בריבית, סוחרי סמים, אלה שמתעסקים בנשים, כל היום בביתים, כל היום בסטלות, בחרטות, בשחטות, ביחטות. כל היום מתעסקים רק בעולם הזה. שובבים. כל היום, אחי, וזה, אני פוזאיסטים, קרביצים. שמים מתענים, באים לשיעור אחרי זה, בן פורת יוסף. כן. הוא הולך לך לטקסס הולדם, והוא פותח את הזוג, הוא אומר לך, אלוהים, אם אתה תהיה איתי, אני תורם לך מעשרות. איש דבר זה, איזה מדויין, אמת. אלה שיש לו קו של 20 מיליון, אבל הוא כל חודש הוא אומר לך, אני מהרנטות מעשר חומש, רבנו. ברת. לא משנה. זה היה רבי זרע מתעסק איתם, אמרו לו, וואלה, זה הרב הזה אוהב את השובבים האלה, כל היום השובבים. ויום אחד, בקיצור, הם הקפידו רבנן, כינח נפשם, דה רבי זרע, יום אחד, תראו מה קרה. רבי זרע הרגיש לא טוב. היה במיטה עומד למות, והרבנים, מה אמרו לו? אמרו לו, וואלה, תראה אותו, כל היום רק עם שובבים, תראה לאן הגיע, הולך ריק מכאן, לא לוקח איתו כלום, הולך ריק, במקום ללמוד כל היום תורה, לדבר איתם עם האגודל, לדבר איתם חוכמס, ולדבר איתם בשפה התורנית הגבוהה, בקיאות, ידיעה, כל היום דיבר איתם. בוא חיים שלי, שפה פשוטה, כפרה עליך, מה, לא חרם עליך, בוא אהבה שלי. רבנו, אני עכשיו הולך, בוא כפרה, שב, שעה תורה, שעה נעשה שיעור. אמרו, מה זה זה זה? מה זה, ככה זה, זה רבי זר הזה? כל היום העבריינים האלה, הולך למות, יאללה. אומרת הגמרא, ברגע שהוא שוכב באר אל הרס דווי, רבנים היו אומרים לו, נו, מה השיג בחיים שלו? מה השיג? כל החיים הלך רדף אחרי בריונים. היה יושב מול עבריינים. מה השיג? אומרת הגמרא, רגע לפני שפורחת נשמתו, מי מגיעים אליו למיטה? כל העבריינים. מכנים את המרסדסים בחוץ, כל אחד עם הרולקס שלא השתבח שמו לעד, נכנסים אליו, אומרים לו, רבנו, מה אתה הולך? רבנו, אנחנו צריכים אותך. רבנו, דחיל רבא, קל תלך, רבנו, בלי טעויות. רבנו, וואלה, אתה חייב להישאר, רבנו. הסתכל עליהם ואמרו לו, אמר להם, אל תשכחו מה כל חיי לימדתי אתכם, שכל אדם יגיע היום שלו. ויפגוש את הקדוש ברוך הוא. ואיך נפגוש את הקדוש ברוך הוא? עם איזה פנים נבוא אליו? מה נגיד לאבא? כשלא ידענו, אתם ידעתם. נפטר. אומרת הגמרא, והתחילו ואמרו, מי ילמד אותנו? מי ירחם עלינו? מי יראה לנו את הדרך? מי יסביר לנו? אין מי שיעשה את זה. וכל מה שלימד אותם כל השנים, חזרו באותו רגע בתשובה ונהיו צדיקים. שמפה אתה למד שמה שעשה רבי זרע בגמרא, מעטים שעשו. וקיים את מה שכתוב בתורה. שובו אליי בנים שובבים. ומה אני אעשה? אומר השם, אני ארפא אותם. אומר, ומי שהיה מתעסק עם שובבים, עם עבריינים, כל מי שמתעסק בעבריינות ועובר על עבירות השם, ואתה רדפת אחריו להשיבו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה גדול מכולם. אין יותר גדול ממך.
אתה יודע מה זה אחד שעושה רע למאה אנשים ומפסיק לעשות רע? יש מאה אנשים שחוזרים לחיות. אתה לא צריך להגיד למאה אלה, בוא תחזור בתשובה. המאה אלה הם מתים, יש אחד עושה להם רע. אתה מחזיר את האחד שעשה רע, אתה גרמת למאה לחיות. איך? אמרת לו שעושה רע, תפסיק. כל הבריונים האלה, מאות בריונים חזרו בתשובה, אלפים על אלפים חזרו לחיים. מה זכה רבי זרע? תחיית המתים בחייו. מה זכה שהחזיר את הבריונים בתשובה? הם זכרו במקום להעמיד חיים להחיות מתים. מה עשה? החיה את כולם. אין גדול ממנו, זה גמרא בסנהדרין.